האם רוסיה תמנע נוכחות איראנית בגבול רמת הגולן? בשורות מאכזבות בהקשר הזה מגיעות היום ממוסקבה, עם שר החוץ הרוסי סרגי לברוב אמר היום שמבחינת מוסקבה הנוכחות שמטרידה אותם היא דווקא זו של ארצות הברית, אלא שאולי במוסקבה לא פרשו את זה נכון. בואו נראה. знаете про то что происходит на всей территории Сирии мы с американскими коллегами пока конкретно и подробно не говорили кроме того что мы констатируем факт нашего и иранского кстати легитимного присутствия по приглашению законного правительства и также констатируем факт нелегитимного присутствия коалиции которую сколотили Соединенные Штаты и которая Шалом пашан Исраэль айом Ариэль Блумштейн ערב טוב. ערב טוב. אנחנו עסוקים בזה רבות, אבל צריך להגיד את האמת, ברוסיה זה לא כל כך מעניין אותם, הסיפור הזה. בדיוק כך. הסיפור מוצג בארץ בצורה מופרזת, ברוסיה זה לא תפס תאוצה, יתרה מזאת, נושאים אחרים שקשורים במזרח התיכון הרחב ובסוריה בפרט, מעסיקים מאוד את הרוסים, למשל, מסע ומתן שהתנהל אתמול במשך שעות בין רוסיה של פוטין לבין ארדואן, למשל, הפדיחה הגדולה של משרד ההגנה הרוסי, שהיום האשים את ארצות הברית בסיוע לדאש, וכהוכחה ניצחת וברורה לאותו סיוע, הציג סקרינשוט, תמונה ממשחק מחשב. אוי ובוי. אלה הדברים שאכן מעסיקים. טוב, פייק ניוז יש גם שם כנראה. בדיוק כך, אבל הנושא של אמירתו של לברוב לא כל כך מעסיק, וזה מכמה טעמים. קודם כל, לא מדובר באמירה שמכוונת לישראל. מדובר במשהו שהוא חלק ממסע ומתן ארוך, מתמשך ודי מתיש שארצות הברית מנהלת מול רוסיה. כן. לגבי ההסדרה העתידית בסוריה, במסגרת אותו מסע ומתן הרוסים משתמשים בשלל תחמושת. כן. למשל, דואגים להזכיר כל הזמן שמבחינה פורמלית, רוסיה ואיראן אכן הוזמנו לסוריה על ידי ממשלה הסורית. כן. ולארצות הברית והקואליציה נמצאים שם כדי ללחם בדאש. אם אני מבין, אם אני קורא בין השורות את הדברים שלך, העובדה שהאמריקאים יצאו מכאן מהמזרח התיכון ויצרו את הבור הזה, יצרה מצב שרוסיה, סוריה, סליחה, הזמינה את רוסיה ואת האיראנים, ואנחנו לצערנו הרב נשארנו כאן במיעוט, והם בעצם נכנסו למובלעה הזו, עכשיו יצרו את הבעיה הזאת עבורנו. זה אכן שורש הבעיה. העובדה שהאמריקאים יצרו את הוואקום, והוואקום התמלא מיד על ידי הנוכחות הרוסית. הנוכחות כן. הרוסית גררה בעקבותיה את איראן, כי רוסיה לא רצתה להכניס את כוחות הקרקע, ומישהו מבחינת הרוסים צריך היה להילחם את מלחמתם בשטח. אז יש לישראל איזושהי אמירה בוודאי, הזה? בוודאי, בוודאי. ישראל לדעתי מנהלת מדיניות מאוד נבונה ונכונה, לוחצת כל הזמן על כל מי שמעורב בהסדרה העתידית, קרי, קודם כל על ארצות הברית כן. ועל רוסיה, להרחיק את האיראנים. הלחץ הזה עובד. אל תשכח שהתחלנו את המצב לפני מספר חודשים, כאשר אף אחד לא דיבר על ההרחקה של האיראנים מהגבול. היום כולם מקבלים את הדרישה הישראלית שצריכה להיות הרחקה כן. למרחק מסוים. עדיין לא הגענו לכך שהדרישה שלנו תיקויים במלואה. כן. הרוסים מוכנים להרחיק, אבל לא למרחק מספיק. צריך להמשיך באותו הלחץ ולרמוס כל הזמן לכיוון מוסקבה. טוב, אז ישראל אז יכולה בנו. לקלקל לכם כן. אם לא תקשיבו, והלחץ הזה לדעתי נקלט היטב במוסקבה. אוקיי, אז אני מבין ממך שהדברים האלה יותר תלויים בנו מאשר בהם, והאמירה מאוד ברורה של ישראל היא נשענת על אותה מציאות חדשה שנבנתה כאן בשנתיים האחרונות. זה משהו שילווה אותנו להרבה מאוד שנים. לדעתי כן. הוואקום נוצר במהירות, מתמלא במהירות, לחזור אחורה, להכניס עכשיו את ארצות הברית במלוא השפעתה למזרח התיכון, יהיה מאוד מאוד קשה. הרוסים לא מתכוונים לסגת כן. מסוריה, מתכוונים בוודאי להשאיר שם את הבסיסים, את בסיס חיל האוויר, את בסיס חיל הים. הלכה למעשה, אני צופה שבעתיד הקרוב, טוב. רוסיה תהיה השכינה המיידית שלנו, לפחות בהקשר הצבאי. טוב, אריאל בולשטיין, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. לילה טוב.